בשטח בחממות, באשר יעיל בחממות. לפני שבשטח יש תחרות. ובחממה מערכת סגורה. אתה משחרר את זה, היא מחסלת כמו בירדות שלי. אתה רוצה? בגלל שעכשיו הפרת משה רבנו התורפים האלה, אם המושית הזאת רק על החינוכי, פרת משה רבנו הוא המושית 7, היא מכוונת על הקהילות האלה. אני לא יכול להשתמש בפרת משה רבנו בהדברה נגד כמעט, כן, אבל הם בורחים את העסק. הם משתים את העסק איפה יש אוכל. הם אינו חייבים. תעצור כאן את האור שלא יראו. פשוט בגלל שעכשיו כל העולם הזה פחות או יותר עובר לכיוון של הדברת חומר אורגני, את הסחורה האורגנית, את המשק אורגני, כן? זאת הדברה ביולוגית. בדיוק, שם יותר ויותר רווחתי זה הדברה ביולוגית. לכן האספקה של הדברים האלה מקיבוץ אליהו זה ממש כימיה פחות או יותר לא, בעיקרון זמן קצר, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל אני חושב שזה אפשר לסיים, לפני ששם מחכים לכם. טוב, אלכס, אז סיימנו אלכס פה? כן, חברים, תודה שבאתי לכם היום. תודה שבאתם. תודה אלכס, תודה. תביאו לאלכס את הקופסאות. אולי תסתרו עד הערב, תפחות מה זה יהיה. מה פתאום? לא הייתי תודה שבאתם. חבר'ה, קדימה, בואו.